אז הנה צעדה את עיני, ידיעה קטנה ומעניינת שהשלושרים, הלהקה הידועה, להקת הפופ שפעלה פה ב-69-70, מה שנקרא סוגרת 50 שנה, שאני אומר מה זה אומר עליי, אבל בסדר. עכשיו למה זה מאיר את עיניי? מהסיבה הפשוטה שיש פה הרבה מאוד שיחה, גם פיננסית אגב, האם אומנים של פעם יכולים עדיין להיות רלוונטית, והאם עדיין הם יכולים למכור ולעשות הופעות? שזה הבאנו את דודי פטימר, שהוא חוקר המוזיקה הפרטי שלנו פה בתוכנית. דודי, מה שלומך? מעולה, אלון, מה שלומך אתה? בסדר גמור, כיף שאתה פה. איזה כיף. אז קודם כל... 50 שנה לשלושרים. כן, השלושרים, זה, בוא נע, זה 50 שנה, לא נעים לי להגיד לעצמי, כן? בוא נזכיר רגע, תן לנו כמה מילים על השלושרים שככה, שמי שלא... קודם כל, כן. מי שלא גדל אז. בדיוק. קודם כל, זו שלישייה שהייתה מאוד פופולרית במשך שנה אחת, בסוף שנות ה-60, אבל היא סיפקה בשנה הזאת שהיא פעלה כל כך הרבה קלאסיקות שנשארו איתנו עד היום. אוהבים את האביב, לו הייתי פיראט, לילי שלי, שתי צרות טובות. לא יומן, כמה. מה, מי מפחד מגברת לוין? מי מפחד מגברת לוין, אנחנו יש כל כך הרבה שירים, כאילו, כל שיר כמעט היה להיט ענק וקלאסיקה. נזכיר שזה בני אמדורסקי, היו שלום חנוך וחנן יובל. נכון מאוד. וכמו שציינת, כמו שדיברת, בעצם כל השלושה, בני אמדורסקי עד יומו האחרון, הופיעו ומופיעים. עד היום עם השירים, הקלאסיקות גם של השלושרים, גם כמובן כל אחד יש לו רזומה בשביל עצמו. אגב, קטע מעניין, זה בנו של בני, מה שנקרא שבעצם כאילו... אסף, כן. אסף שכאילו נכנס כאילו לנעליים, נעליו באיזה צורה מרגשת כזו או אחרת. עכשיו, צריך להגיד, בוא נע, המוזיקה שלהם והאומנים האלה הם עדיין אומנים מוכרים, שמסוגלים להביא אנשים, זאת אומרת, לא נס לחם באופן די מעניין. נכון, תראה, יש לך כמה סיבות. מצד אחד, לאו דווקא אני מדבר על השלושרים, על השירים של השלושרים, אבל הרבה מהשירים של שלום חנוך, של נכון. חנן יובל וגם בני אבדוסקי, הם קלאסיקות גדולות. יש להם יותר מי, אתה יכול למנות יותר מ-10 קלאסיקות שהם הוציאו. ותכף זה מחזיק הופעה. אז הקטע מעניין, לבוא ולהגיד בעצם, היה ונשאר שאם וכאשר אומן יוציא, יעבוד, ויוציא באמת משהו שהוא קלאסי ומעניין ומרתק וליריקה מעניינת ומילים וכן הלאה, אז לאורך שנים הוא יוכל לעשות מזה קריירה לצורך. כן, אבל לא רק זה, שים לב ששלום חנוך וחנן יובל הם גם סינגר סונגרייטרים, הם גם כתבו הרבה שירים לאחרים, לעצמם. שזה חשוב, הרבה אנשים לא יודעים, נכון, שגם ברמת הפרנסה, אם אומן, הוא גם כותב לעצמו, והוא גם אחרי המאסטר הוא שלו, והוא גם... אז בסופו של דבר הוא גם מרוויח הרבה יותר כסף, נכון? על כל נכון שיר שהוא שמע. שזה נכון, חשוב. וגם בכל זאת, אתה יודע, הם טביעו חותם, והם ממשיכים להופיע, הם דוחפים את עצמם גם. בוא נגיד ששלום חנוך יש לו ניהול יותר עשיר, וחנן יובל יותר מקדם בעצמו, אבל הם מופיעים עדיין בכל מקום, והם עדיין... מחפשים את הבמה ועדיין הם ממשיכים ליצור ולפעול, וזה הסוד להמשיך ולשרוד. זאת אומרת, אתה יודע, זה די מעניין, הרי דיברנו על הרבה פה בארץ, על השנים האחרונות של אריק איינשטיין לצורך העניין, שלא רצה להופיע והתרחק מאור הזרקורים. מרצון. מרצון, כמובן, מרצון, אבל כאילו אחרי מותו היה איזה עניין שאמרו איך לא פרגנו ולא היה לו איזה ניסיון של כמה שני שירים שלא כך הושמעו וכן הלאה וכן הלאה. בסופו של דבר זה חוזר לאמן, נכון? לאדם עצמו שרוצה להופיע, נגיד שלום, זה אי אפשר לתאר כמה תראה, הוא רוצה. תראה, אריק, תראה, אריק, אם אריק היה גם בתקופה שלא השמיעו אותו, אוקיי, ברדיו, והוא היה עושה מופע, נגיד, אני בטוח שהכל היה סולד אאוט, אוקיי? מה זה, איזה שאלה? אז בוא נגיד שלהתפרנס מהופעות זה דבר מאוד חשוב היום לאומנים. נכון. לאומנים מתפרנסים. עכשיו צריך גם להגיד את האמת, אין מה לעשות שאומן ותיק יצר בזמנו קלאסיקות, והיום הוא פחות רלוונטי מבחינת יצירה, עדיין זה בסדר גמור, וכל האומנים הגדולים בעולם מתפרנסים מהרפרטואר שלהם. נכון מאוד, שמע, הרפרטואר של
אפילו שלמה ארצי, אתה היית בהופעות של שלמה ארצי מן הסתם. כמה וכמה. ושלמה ארצי, יש לו כל כך הרבה רזומה שהוא, כאילו, תבין, קלאסיקות בעיקר. קלאסיקות עצומות, וכן, ועדיין הוא תורח ומקפיד לשיר זה, אתה יודע, נסיים בזה שיספר לך שפבלו רוזנברג אהובי וידידי, מספר, הוא אומר, אני בחיים לא יקרה שאני אגמור הופעה ולא ישיר נרה לחלון, והוא מספר למה, הוא מספר למה, כי הוא הגיע לראות את בילי ג'ואל בניו יורק, אם אני זוכר נכון, ובילי באותו זמן החליט שהוא לא שר את אונסטי, ופבלו חיכה כל ההופעה לשמוע את אונסטי, ואז הוא ירד בבמה, יצא מההופעה, ופבלו הבטיח לעצמו שכל חייו, לא משנה בכל הופעה, הוא ישיר את נרה לחלון. אני לא רוצה לחשוב מה היה קורה, בלהבדיל אלף הבדלות, נו, בחייך. טוב, דודי פטימר, נעמת לנו מאוד, חוקר המוזיקה שלנו, להתראות. תודה, אלון. להתראות.